יש כאן מלא. תיקי שהייה, הכל בתוך החביות. יש תחמושת, נשקים ומדים, נשקים ותיקים ארוכים עם מדים, נשקים סגורים, נשקי קלאץ', מאות מחסניות קלאץ', ברזל ופולימרים, תאונות מלאות וכדורים, 160 רימוני יד, ערכות עזרה ראשונה, תחמושת קלאץ', חש ורגיל. עובד צלפים, מדהים. עוד חבית מלאה בכדורי קלאץ', אזור ה-20,000 כדור. מה עולה? לא, לצד העוני. שימו לב כמה המלח. אותן צד, שמפרוף. כמות רשקים ומטענים ונשקים מטורפת. זה כדורים. וסביב תחמושת פליט של 30,000 כדור, גם דרגונוב, גם קלאץ', של הכל מהכל. שימו לב לחדר כאן, מצבור המלח. שעתיד לשמש פלוגה שלמה של כוחות רדואן. עשרות רבות של רימונים. מטולי RPG, נקלעים, אמצעי לראיית לילה, ועוד ועוד. בתוך המערה, תשתית טבעית, אבל נראה שחפרו פה. יש פה ביצה ממש עמוקה, רואים פה כבר כזה צינור של העברור, ולא רואים סוף. תחילת הדווי, מנורה צינור עברור. כאן אפשר לראות מקדחים, ממש קצה חפירה. זה מה שמצאו כוחות הפסל בדרום לבנון, בתוך השטחים הסבוכים, בתוך הכפרים. אלה חלק מהממצאים, אלה בעיקר טילי נונמם, שימו לב, גם מתוצרת רוסית, בין היתר גם טילי נונמם, זאת אומרת טילים שתכננו מחבלי חיזבאללה לירות על מטוסי חיל האוויר ועל הכטב"מים. אלה הטילים בעיקר, אבל לא רק זה, גם מסמכים, יותר מ-1,000 מסמכים מצאו, מפות, דיסקים, מה שנקרא המשט, מסמכים מודיעיניים. יש גם מכשירי קשר, בדקנו, הם לא מתפוצצים.
ואמצעים שנועדו לשלוט במה שקורה בשטח, תיקי חבישה, אאוצ'ים, כוחות סולאריים שאיתם אפשר להשיג אנרגיה בשטח, לא משנה איפה נמצאים, גם בשטח ישראל, משקפות, מצלמות, אמצעי תצפית ואיסוף. ארבעה רקטות, RPG 27, RPG 7, RPG 8, RPG 29, פלוס שני משגרים. כאן ניתן לראות, יש בחדר טילי קורנט מהסוג הקלאסי. טויס כזה, מתוך הקווית, של RPG 29. נפתח תכף, נבין מה זה. יש פה את השתי חלקים של המשגר, זה מה שהיה בתוך התיק. מצאנו 25 פרטי נונטט, ביניהם קורנט, מטיס וקונקורס. נכנסנו פה למחסן הרוח, RPG טנדם משופר, RPG רגיל, עוד RPG טנדם רגיל. RPG. שקים ל-RPG, חשמורים יותר. מה זה? איזה RPG את הרוברי הזה? כל קורנט, אני מגיע ספרה. RPG 7, RPG 29, המשגרים שלהם,